בהתחלה אין כלום, ואז מתגנב העצב. כולם בוכים כל הזמן. מסתבר שמבחינה פיזיולוגית לפחות, העין במצבה התקין תמיד רטובה מדמעות. ישנם 3 סוגים של דמע, אבל רק אחד מהם נקרא לבכות. ההדמעה התמידית מכילה 98% מים. אלה דמעות שמסככות את העין ומנקות אותה. ההדמעה השנייה היא ההדמעה הרפלקסיבית. כאשר יש גירוי של העין על ידי גוף זר, היא שוטפת אותו מיידית החוצה. ההדמעה השלישית היא המעניינת מכולן, זו שנובעת מרגש. ההרכב הכימי שלה שונה משל שאר הדמעות, והיא בדרך כלל גם ההדמעה האגרסיבית ביותר. אני בוכה כבר 5 שנים. לפעמים יש זעם חסר פרופורציות, ולפעמים זה עצב שמזדחל, דביק ומשתק. אני עוצמת עיניים וחושבת שהגוף יזהה את הסכר שהצבתי מולו. זה כמעט אף פעם לא עובד. כשהייתי קטנה, הייתי בטוחה שאם אשמור את הדמעות וכל פעם שאבכה, אוכל לשמר לי רגשות. כך, אם אהיה עצובה, אשתה מהבקבוק שאספתי כשבכיתי מרוב צחוק, ואם אהיה מרוקנת ועייפה, אשתה דמעות של זעם כדי להרגיש משהו עוצמתי. גם לדמעות של צער חשבתי שיהיה שימוש. אולי אם אהיה אדישה לדברים כשאזדקן, כמו שלפעמים סבתא שלי נראית שהיא פשוט לא מרגישה יותר. אבל מעולם לא אספתי אותן באמת, את הדמעות. זה חבל מאוד. אני חושבת שהיום אני מורכבת מ-60% דמעות של עצב, 20% של זעם, 10 של עייפות, 7 של צחוק ו3 של אושר מוחלט. בתקופה שלפני שהכל דהה, לפני שאמא שלי נפטרה, החלוקה הייתה שונה לגמרי. לא הייתי מודעת לקיומו של הצער בצורה שאני מודעת אליו כיום. דמעות של עצב היו נתח שולי מאוד בעוגה. יש משהו ממכר בתחילתו של בכי. הצטברות הנוזל בעין יוצרת אפקט שמרתק אותי. כאילו שחוקי הפיזיקה והאופטיקה לרגע חטפו שבץ וקיבלת הצצה לעולם מקביל. אני בת 28 היום. הייתי בת 23. הייתי 50% צחוק. להתגעגע היה כשמישהו טס לחול. לבכות היה כשזרקו אותי. חולשה הייתה אם עלה לי חום. ורקנות הייתה מילה תיאטרלית נורא. בגלל שכולם בוכים כל הזמן, אני מתארת לי שאני לא לבדי בבלגן הזה. הלוואי והייתה בזה סוג של נחמה. בהתחלה אין כלום. ההתחלה נמשכת כבר שנים.